באתר מדרג מדורגים נגרים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים. שלום, אני שמעון נגר, אני 40 שנה בתחום. היום אנחנו נדבר על חיתוך עץ במסור. היום יש את המכונות, אנחנו לא צריכים כמובן לסמן עם מטר ועיפרון. אנחנו, יש לנו גם זווית לרוחב, גם לאורך, שאנחנו שמים את המידה על המילימטר. בשנים האחרונות, המכונות נגרות מגיעים עם תוכנה של מחשב, שעל ידי נתונים, הזוויות זזות לבד, וזה חותך, וזה מדייק על המילימטר. זה מאוד משוכלל, כמובן זה משולב עם שאיבת כל הנסורת, שמי שחותך נשאר בריא, ויכול להישאר מרוכז כל היום. ואפשר להגיע היום לרמת ביצועים גבוהה מאוד. כמובן שחותכים, לא מדברים, לא מסתכלים על אף אחד. נטו, נטו חיתוך, חבר'ה, לשים לב לזה. לא פלאפונים, לא מדברים עם אף אחד, אני חוזר. אם אנחנו רוצים לחתוך פלטה, לדוגמה לפינת אוכל בעיגול, זה לא המכונת חיתוך. מה שעושים זה מכינים שבלונה, נניח בחברות שמייצרים כמויות של שולחנות, פינות מעוגלות, אז להם יש שבלונות, שבדרך כלל זה 80 עד מטר 20. מה שהם עושים, לוקחים את הפלטה, חותכים אותה חצי סנטימטר עם מסור רגיל, ג'קסון דוגמה, חצי סנטימטר יותר, אחרי זה מצמידים את זה לשבלונה, ואז לוקחים רוטר שיש לו סכין גבוהה, ואז מנקים מסביב יפה, ואז החיתוך הוא יפה, נקי. כמובן, מדביקים כאן, עושים מה שרוצים כדי לקבל פלטה עגולה מושלמת. באתר מדרג מדורגים נגרים ואלפי בעלי מקצוע נוספים לפי מאות אלפי ציונים של לקוחות קודמים.